החופש כבר כמעט נגמר. ולא הספקנו שום דבר. אבל היינו כבר כנרת, רפטינג בירדן, ירושלים. פארי? ואפילו באילת. וכבר נמאס לי לראות אתכם מול המסכים. אז מה עושים? לאן בואו עושים? נחפש מקום אחר. יש! מצאנו! אין יער, מקום נהדר באמצע המדבר. יש איפה לישון. יש איפה לאכול. ויש מה לעשות. טיולי ג'יפים וריינג'רים, סיורים חקלאיים. סדנאות יצירה ואוכל. בריכה. טיפולים הוליסטיים. מסלולי רכיבה. מרכז מבקרים. חנויות תוצרת חקלאית. ועוד ועוד. מזמינים אתכם לעין יהב.